איך מורידים אכזריות? קונים את מידת הרחמנות. אם אתה מרגיש שאתה חסר בזה, לך תקנה את זה. האדם עכשיו חסר לו מתן, הוא הולך נכנס לך דלק, קונה מתן. אתה מרגיש שחסר לך רחמים? תרשום גוגל, אני יודע, יוטיוב, תרשום רחמים, ערב רחמים, לא יודע, ערב רחמים. תתחיל לראות שיעורים על רחמים. תלמד שמרחמים אין מפסידים. אבל מאכזריות יש מפסידים. כולם מפסידים. אין מרוויחים. רבי יצחק, נהיינו אכזריים. נהיינו, לא. היום כל סרטון נהיה ויראלי. איך הוא ויראלי? אכזריות. היום אתה רואה מי שעושה חסד, לא סרטון ויראלי, הוא בקושי סרטון. מי יצלם? מי יצלם רחמים? היום מצלמים רק אכזריים. כי היום לראות אכזריות זה כיף. אנשים נהנים, צמאים. צמאים. אתה שולח לו סרטון על איזה חיזוק, משהו מרגש, אתה שולח סרטון על ריב, יש לך עוד כאלה? צמאים לאכזריות. אתה יכול לחזק חבר שלך? חזק אותו. תקרא לו, תלמד תוך עברות על השער הזה. תחזקו את המידה הזו. קח את הבן שלך. תלמד אותו לרחם. אני למשל, אין דבר כזה שאני אעשה מצווה בלי שילד שלי יראה אותה. לא כי אני רוצה להתגרות מולו. אני רוצה שאחרי שאני אלך מכאן אני אמשיך את זה. אני שמוציא צ'ק מהארגון למשפחה נזקקת, זה ליד הילדים שלי בכוונה. למה? שיראה מה זה צורת חיים של יהודי. לא, לפני כמה, אתמול, שלשום הבן שלי כתב צ'ק, אמרתי לו, תכתוב אתה. לא, אמרתי לו, תרשום את הצ'ק, מה זה? תתרגל לחתום על צ'קים, מה זה? לא, אבל למה? מה זה? אני יודע מתי אני אלך מפה? יום אחד אני לא אהיה פה. אני רוצה שאני אמשיך למי שיחתום על הצ'קים. היום אני, מחר אתה. אני רוצה שתחתום על הצ'קים, צדיק שלי. ילד בן 17 וחצי יודע לחתום על צ'קים. למה? לאבד אותו, לתת. מה, אני לא יכול לתת לבד? יכול לתת. אבל אם אני לא אלמד אותו, מחר אני אלך מכאן, הוא לא ימשיך את זה. למד אותו, ימשיך. עובר, יש מבוגר בכביש, אני לא דורס אותו, אומר לו, תעבור, תהיה בריא, צריך שנעזור לך. הבן שלי מחר יעבור במחצייה, איזה סכין יצעק עליו, הוא לא ידרוס אותו, הוא לא יוצא לו סכין. אתה צודק, אבא, אפשר לעזור לך אולי, משהו. זה, אתה מבין? איבדנו את זה. איבדנו את זה. לכן כל הרוצה להיזהר מהמידה המגונה והרשאית הזאת, אכזריות, ילמד את הילדים שלו רחמנות, ואת עצמו ילמד. תהיה רחמן, אין מפסיד מרחמים. אין מפסיד מרחמים.